5 חברים היו בחדר. חדר היה קטן צפוף. אחד החברים החליט שהוא מוריד את הגרביים שלו. וואלי, כי הוא גם יש לו אקזמות, חם לו ברגליים, קיבל פטור מנעליים בצבא. עולה עשן ירוק מהרגליים שלו. החבר שלו השני מאוד אוהב חילבה. אתה יודע מה זה אחד חילבה? השלישי מאוד אוהב אמבה. וואלי, כי הרביעי אכל צ'ולנט אקסטרה בינס אקסטרה לארג' וישמע אחריי כל רעש גדול. משהו חצוצרות ספרדיות. אתה יודע מה זה 5 בחדר איזה ריח? צחנה שאם היו זבובים היו נופלים. משהו מזעזע הריח שהיה שם. אחד החברים קיבל טלפון מהחברה. אז מה, הוא עם הגיטרה, הוא זה, מה, אני רוצה לדבר איתה. תמיד אפשר לראות איך הוא מדבר עם החברה בהתחלה. כן. הוא פתאום נמס כזה, איזה עדין, לפני שנייה קילל את החבר שלו מהאמא שלו ועם אמא שלו עובדת. ועכשיו הוא עדין. טוב, מדבר איתה, גמר לדבר איתה חצי שעה מחוץ לחדר, חוזר לחדר. איך שהוא נכנס לחדר, תגובה ראשונה מה? פיף! מה זה? איזה ריח! אז הוא אומר לו, אתה מריח משהו? לא מריח כלום. אתה מריח משהו? מה אתה משחק אותה? היית איתנו פה 2 שעות. ומה באמת קרה? הוא יצא, נשם אוויר צח, ראה אוויר הרים, הרגיש מה זה ריח טוב, נכנס לחדר, הוא לא יכול להיכנס. אבל אתה היית איתם. אבל כשאתה בחדר המסריח, אתה לא יודע שאתה בחדר מסריח. וגם אם נסביר לך, הם לא מריחים כלום, כי הם כבר בתוך זה, בתוך הזוהמה. אותו דבר, מישהו לא בתוך חומות הדת. תסביר לו, יגיד לך מה אתה רוצה מאיתנו, גם אתה היית איתנו שנים. גם אתה היית בתוך החדר ביחד איתנו. תסביר לו, אבל מסריח. לא, אצלך מסריח, פה הכל טוב. לך תדבר איתם. ולכן האנשים שהם באמת זיקה אותם הבורא ברוך הוא, ומשך אותם מתוך אותו חדר מסריח, והוציא אותם לנשום אוויר צח, ואומר הפסוק, טעמו וראו כי טוב השם, תטעם קצת, עוד קצת, תראה זה טעים, מה אני מוכר לך, זה סחורה טובה מאוד, זה סחורה של רבותינו ואבותינו ואבות אבותינו, קיבלו אותה להלכה למשה מסיני,